כתוב בפרשת השבוע, פרשת מטות, נקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים, אחר תאסף אל עמך. הקדוש ברוך הוא ציווה להשמיד עם שלם. יש לנו רק שני עמים שהקדוש ברוך הוא כמעט השמיד את כולם. עמלק ומדיין. שואל רש"י, שואלים כל המפרשים, למה נקום נקמת ישראל רק מאת המדיינים? מה עם שאר השבטים? מה עם מואב? מה עם מואב? למה רק מאת המדיינים? אומר רש"י, מאת המדיינים ולא מאת המואבים, שהמואבים נכנסו לדבר מחמת יראה, כי הם היו מפחדים. ואילו המדיינים התעברו על ריב לא להם. אתם שומעים מה כתוב כאן? שני אנשים עושים אותו דבר. אחד בגלל שהוא מפחד. השני סתם רע. המושחת, מישהו רע, אין לו מה לעשות בעולם. השמדה. נקום נקמת ישראל מאת המדיינים. דבר אחר אומר רש"י. מפני שתי פרדות טובות שיש לי להוציא מהם. רות המואביה ונעמה האמונית. שתיהם היו מיוחדות במידות טובות. ולכם יש מידות מאוד מושחתות, אבל מדיין. אין לכם אף אחד שיוצא מכם. אפילו אחד מהעם שלכם לא יוצא. נקום נקמת ישראל מאת המדיינים. תראו מה זה אדם עם מידות טובות, יש לו חומת מגן שמגינה עליו שלא יקרה כלום לכל העם שלו. מה זה מידות טובות? אולי אני אתחיל בדבר הזה לספר לכם. הייתי אצל איזשהו ספר, וסיפר לי שם אדם שהיה אצל הספר. אומר לי שגיסו היה קם כל יום בנץ, ולומד אף היומי אחרי הנץ, עמוד היומי במשנה ברורה, שתי הלכות מחפץ חיים. היה יוצא מהתפילה, אחרי תפילת שחרית בנץ, אחרי הכל, עם תלית ותפילין. הוא היה הולך ברחוב, והיה רואה אנשים קמים עם עיניים טרוטות, עם עיניים ככה יפות, ככה הולכים בשמונה וחצי לתפילה, והיה תמיד כועס ולועג, תראה איזה צורה זאת, אני כבר אחרי תפילה, דף גמרא, עולם שלם, הלכות והכל, ואתם רק עכשיו קמים, אומר הקדוש ברוך הוא, העניש אותו, הוא קיבל מונו, הוא לא מסוגל לקום מהמיטה עד 10, חלש, הוא עשה חשבון נפש כשהוא שוכב במיטה, למה הקדוש ברוך הוא הביא לו את זה? אומר לפעמים הקדוש ברוך הוא רצה להראות לו, אתה לומד, אתה עושה את הכל, אבל איפה המידות הטובות שלך? אתה יודע מה השני עבר בלילה? אתה יודע מה היה קשה לו בלילה? היה לי בחור שהכרתי אותו מישיבת פוניביץ' שהוא התחתן. נולדה לו בת, הבת הזאת לא הפסיקה לבכות. הייתה צורחת, צורחת, צורחת. לקחו אותה לרופא בטן, אולי יש לה בעיה, החליפו לה תזונה, החליפו לה סוג של מטר, דיים, החליפה תזונות. לא הבינו מה קורה. הבחור עשה חשבון נפש, הוא אמר, הבת לא נתנת לי לישון בלילה, אני לא מצליח לקום בבוקר. אומר, הוא זכר שהוא למד בפוניביץ', הוא היה נכנס לחדר שלו בפנימיה מאוחר בלילה, היה מדליק את המוזיקה בקול. אומר, יש שכנים שגרים ליד הישיבה, הוא הפריע להם. הוא הלך ודפק אצל כל השכנים, אומר, למדתי בישיבה לפני שנתיים, והיה לי נוהג לא טוב, והרבה פעמים שמעתי ששש מהשכנים, שצועקים אישה, ולא הייתי מתייחס, אומר, בחורים קלי דעת, מנוערים מן הדעת, לכן קוראים להם נערים. זה מה שקרה. אומר, אמרו לך, מוכלים לך מחילה גמורה? אומר, מאותו יום, הבת שלו ישנה כל הלילה, בלי להיר אותו אפילו פעם אחת. כשיש מידות רעות, אין קיום, אין מה לעשות. חומת המגן זה מידות טובות. אני רוצה להביא לכם כמה אדם, המשיח הקדוש כותב, פירוש נוסף. מה העניין שדווקא מדיינים ולא המואבים? הוא אומר, כתוב, מי שקורא בסוף פרשת בלק, המואבים, בנות מואב חטאו עם העם. העם זה אנשים פשוטים. כל מי שרצה לעשות עבירה, חטאו איתו. מדיין, ויצמד ישראל לבעל פאור. אמרו, אנחנו הולכים רק לגדולי ישראל. הם באו ואמרו להם, אתם רוצים להשחית עבודה זרה, לזלזל בעבודה זרה, הביאו להם את בעל פאור. והם לא ידעו שצורת העבודה זרה שעובדים את בעל פאור, היא עבודה זרה שפשוט מקנחים בה את את הלכלוך שיוצא מן האדם, את הדבר הכי מאוס, לקחת העבודה זרה ולזלזל בה. והם היו חושבים שהם עושים מצווה. ויצמד ישראל לבעל פאור, עשו עבירה של עבודה זרה. לא זה, ובזה הם נפלו. מדיין שהם באו להחטיא את עם ישראל, הלכו להחטיא את התלמידי חכמים, נכנסו שם, הקדוש ברוך אומר, בבנים הכי חשובים שלי אתם מחטיאים אותם, איתכם אין מה לעשות, אין תקווה. נקום נקמת ישראל מאת המדיינים. הוא שולח 12,000 יהודים, הורגים את כולם, לא משאירים כלום, את כל הרכוש שלהם מחלקים, הכל, לא נשאר מהם שום דבר.
כמה אדם צריך לדעת להיזהר מלגרום חטא, אפילו בלי כוונה, בלי שעם ישראל ידעו מהו אותו חטא. תראו, גם זה משפיע. כל חיבור לרשע, כל חיבור לרע, משפיע לרע. וכאן מידה טובה מרובה, כשאדם יושב ליד תלמיד חכם, יושב ליד צדיק, אפילו שהוא לא שם שבכלל יושב ליד צדיק, הוא כבר מרגיש יותר טוב, הוא מרגיש פתאום משיכה ללימוד תורה, משיכה למצוות, משיכה לתפילה בכוונה יותר. זה מיד גורם לו להתרומם, להתעלות, להתחזק יותר. העבודה הגדולה שאנחנו לומדים מפרשת השבוע, ללמוד את הסוד הגדול הזה. אני רוצה להראות לכם כמה הנושא הזה שדיברנו מקודם של מידות טובות, הוא חשוב. משה לא יכל לנקום במדיין, כי יש לו הכרת הטוב למדיין. איזה הכרת הטוב? את אשתו ציפורה, את גיסתו, אשתו של אלעזר הכהן, אמא של פנחס, הם זרקו לתוך הבור, כי אבא שלהם התגייר, והוא היה אפיפיור שלהם, כהן מדיין, ונידו אותו. וכתוב, דלו דלה לנו, הוא דלה אותנו. והוא נלחם עם כל האנשי מדיין שרצו להרוג את בנות יתרו. הוא חייב הכרת הטוב לאנשים כאלה? מה אנחנו רואים מפה? תראו מה זה מידות טובות במבט של תורה. אדנו לך אכסניה? ישבת בבית? היה לך מקום כשברחת להניח בו את הרגליים? תכיר טובה. כתוב את זה בתורה בעוד מקום. לא תתאב מצרי כי גר היית בארצו. זה גר? לקחו לנו את הילדים שחטו לנו אותם. שמו אותם בקירות הבתים. הם זרקו לנו את הילדים ליור. שאיבדו אותנו בעבודת פרך. אומר רש"י, היו לכם אכסניה בשעת הדחק. כשהיה רעב, לא היה לכם מה לאכול, היה לכם לאיפה לבוא. באתם לשם. בואו תסתכלו מהצד השני. מי הלך לנקום במדיין? פנחס. פנחס, אומרים רש"י, מבנות פותיאל. מה זה בנות פותיאל? רש"י מביא שתי פירושים. גם מבני יתרו וגם מבני יוסף. מצד אמא שלו היה מצד יוסף, שפטפט ביצרו. והוא בא לנקום המדיינים, שהמדיינים מכרו את יוסף לבור במצרים. אז קראתי, מה הקשר בא לנקום המדיינים? המדיינים מכרו, רצו כסף. יוסף אמר להם, תשמעו, כמה אתם מוכרים אותי כאן? אבא שלי אדם עשיר. יש לו הרבה הרבה עושר. לכו אליו, כל מה שתקבלו מהמצרים, תקבלו מאבא שלי יותר. פי כמה? תמכרו אותי, אתם רוצים ביזנס, תעשו ביזנס. המדיינים אמרו, נמכור אותך בזול, בשוק העבדים של מצרים. העיקר שתהיה תמה, לתמה את יוסף. בא פנחס ואומר, אתם קיבלתם את התכונה הרעה הזאת, לתמה את ישראל, לקחת את הגדולים ואת הקדושים ועם ישראל ואותם לתמם, יבוא פנחס, בן בנו של יוסף, והוא ינקם בכל המדיינים וישמיד אותם. תראו מה זה, כשיש מידות לא טובות, כשיש הנהגות לא טובות, אנשים שמחפשים ונמשכים לתומעה. כל אחד כשהוא רוצה לבדוק את עצמו, אומר הרב הולבה, איפה הראש שלו נמצא, יראה לאיפה השדה המגנטי שלו מושך אותו. הוא מגיע לרופא שיניים, מגיע לאיזה חדר המתנה. יש עיתונים, יש ספרים, יש מכשירים לראות, יש דברים. למה הוא נמשך? הוא מגיע לבית. האם הוא נמשך לספת אור או לארון ספרים? איפה השדה המגנטי שלך מושך אותך? המדיינים, השדה המגנטי שלהם משך אותם לטומאה. מוכנים להפסיד כסף, לעשות הכל בשביל טומאה. בואו נלמד מכאן. כמה אנחנו צריכים לברוח מן הטומאה, וזכה אותנו הקדוש ברוך הוא בעזרת השם, לביאת גואל צדק, במהרה בימינו אמן ואמן.